לא מצליח להירדם. אמן, תביא לי את זה מהזיכרונות שלי. כזה. הנה מלכי, קח. תודה. היי, אחי, מה נשמע? אוי בקטן, מה קורה? עוד בסדר. תקשיב, בזמן האחרון המלך מה זה מעצבן אותי? יואו, גם אותי, מה נעשה? בוא נהרוג אותו. לא. אני לא מאמין, הם רוצים להרוג את המלך. אני חייב ללכת לספר לו. אוי, אמן, מה אני אעשה לאיש אשר הציל אותי? יש לי רעיון. תן לו את שרביטך, תרכיב אותו על סוס, את בגדיך ואת המשקפיים, ושכל העם יקרא, זה האיש אשר המלך חפץ ביקרו. רעיון טוב. לך תעשה את זה למרדכי, אשר יושב בשער המלך. טם טם טם! כך יעשה האיש אשר המלך חפץ ביקרו. מרדכי. בואו אליי, אני רוצה לעשות משתה. מה אתה רוצה לשתות? אני רוצה ויטמינצ'יק. אני גם בעד. מאיפה קנית את זה? מהביוטי פרי. מהדיוטי. מעניין. אל תתקמצן בוויסקי. לחיים! בוא נעשה סלפי. יאללה. בוא. תרם אותנו. כמה? יאללה. לא, זה לא טוב. מההתחלה. לחיים! או שלא נשפך לי מת. אני עוקבת אחרי עמית. טוב, בוא ניקח את הוויסקי שיהיה לנו למשתה. זה פחד מהקרב, גידי, למה גידי? זה נקי. מה אתה שותל? תעצרי. You got it.